פרק ל'. ועשית מזבח מקטר קטורת, עצי שיטים תעשה אותו, אמה אורכו ואמה רוחבו רבוע יהיה, ואמתיים קומתו ממנו קרנותיו. וציפית אותו זהב טהור, את גגו ואת קירותיו סביב ואת קרנותיו, ועשית לו זר זהב סביב. ושתי טבעות זהב תעשה לו, מתחת לזרו על שתי צלעותיו, תעשה על שני צידיו, והיה לבדים לבדים לשאת אותו בהמה. ועשית את הבדים עצי שיטים, וציפית אותם זהב, ונתת אותו לפני הפרוכת אשר על ארון העדות, לפני הכפורת אשר על העדות, אשר יבעד לך שמה. והקטיר עליו אהרון קטורת סמים, בבוקר בבוקר בהטיבו את הנרות יקטירנה. ובהעלות אהרון את הנרות בין הערביים יקטירנה, קטורת תמיד לפני אדוני לדורותיכם. לא תעלו עליו קטורת זרה ועולה ומנחה, ונסך לא תסחו עליו. וכיפר אהרון על קרנותיו אחת בשנה, מדם חטאת הכיפורים אחת בשנה, יכפר עליו לדורותיכם, קודש קדשים הוא לאדוני. פרשת כי תישא, פרק ל', פסוק י"א. וידבר אדוני אל משה לאמור, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, ונתנו איש כופר נפשו לאדוני בפקוד אותם, ולא יהיה בהם נגף בפקוד אותם. זה ייתנו כל העובר על הפקודים, מחצית השקל בשקל הקודש, 20 גרה השקל, מחצית השקל תרומה לאדוני. כל העובר על הפקודים מבין 20 שנה ומעלה ייתן תרומת אדוני. העשיר לא ירבה והדל לא ימעיט, ממחצית השקל לתת את תרומת אדוני, לכפר על נפשותיכם. ולקחת את כסף הכיפורים מאת בני ישראל, ונתת אותו על עבודת אוהל מועד, והיה לבני ישראל לזיכרון לפני אדוני, לכפר על נפשותיכם. וידבר אדוני אל משה לאמור, ועשית כיור נחושת וחנו נחושת לרחצה, ונתת אותו בין אוהל מועד ובין המזבח, ונתת שמה מים, ורחצו אהרון ובניו ממנו את ידיהם ואת רגליהם. בבואם אל אוהל מועד ירחצו מים ולא ימותו, ובגישתם אל המזבח לשרת, להקטיר אישה לאדוני. ורחצו ידיהם ורגליהם ולא ימותו, והייתה להם חוק עולם, לא ולזרעו לדורותם. וידבר אדוני אל משה לאמור, ואתה קח לך בסמים ראש, מר דרור 500, וכנמן בסם מחציתו 50 ו200, וכנבוסם 50 ו200, וקידה 500 בשקל הקודש, ושמן זית הין, ועשית אותו שמן משחת קודש, רוקח מרקחת מעשה רוקח, שמן משחת קודש יהיה. ומשחת בו את אוהל מועד ואת ארון העדות, ואת השולחן ואת כל כליו, ואת המנורה ואת כליה, ואת מזבח הקטורת, ואת מזבח העולה, ואת כל כליו, ואת הכיור ואת קנו, וקידשת אותם והיו קודש קדשים, כל הנוגע בהם יקדש. ואת אהרון ואת בניו תמשח, וקידשת אותם לכהן לי. ואל בני ישראל תדבר לאמור, שמן משחת קודש יהיה זה לי לדורותיכם. על בשר אדם לא ייסח, ובמתכונתו לא תעשו כמוהו, קודש הוא, קודש יהיה לכם. איש אשר ירקח כמוהו, ואשר ייתן ממנו על זר, ונכרת מעמיו. ויאמר אדוני אל משה, קח לך סמים נטף ושחלת וחלבנה, סמים ולבונה זכה, בד בבד יהיה. ועשית אותה קטורת, רוקח מעשה רוקח, ממולח
טהור קודש, ושחקת ממנה הדק, ונתת ממנה לפני העדות באוהל מועד, אשר יבעד לך שמה, קודש קדשים תהיה לכם. והקטורת אשר תעשה במתכונתה לא תעשו לכם, קודש תהיה לך לאדוני. איש אשר יעשה כמוה להריח בה, ונכרת מעמיו.